כל מי שבדידות ועצב לא משאירים לא בפנים שום מקום לא נרדמת תל אביב נרדמת תל אביב שוב באותו נתיב ואין מי שיקשיב והאורות סביב שוטפים את תל אביב חוטפים את תל אביב אבו בתל אביב סיימת? כן, אם אפשר רק שוט מקיאטו שוט מקיאטו? כן, זה כמו צ'ייסר, רק עם המקיאטו. אני חדשה כאן, אני לא מכירה את כל ההומור שלך עם המלצריות האחרות. פשוט תזמין מקיאטו. מה, איך אני שונא שזה קורה? מה? שאתה נופל על המלצרית הכי מגעילה דווקא במקום שאתה רגיל לקבל בו שירות כזה מעולה. כן, אני באמת עשתה את זה מגעיל, אפשר שכמו ביקשת. אחי, מה שעשתה פה עכשיו יכול לבאס את כל האנרגיה של הארוחה, ראיתם איזה אנרגיה שלילית? הייתה מגעילה מתחילת הארוחה. כן, ותודו שכמו שראינו את זה, ניסינו את יותר נחמדים, וזה גם לא זה. אתם יודעים מה זאת בדיוק נקודת השפע שכל מסעדה מצליחה צריכה להיזהר ממנה? במקום שהמלצרית תנסה לרצות אותך, אתה מנסה לרצות המלצרית. בבקשה. היית בזאת? עזוב אחי, תתנחם במלצרית ההיא, תראה איזה קלאסה. איזה חיוך מלא אהבה. אחי, זאת באמת מותק. היא גם מסתכלת עליי מתחילת הערב. ידי, כמה פעמים אמרתי לך שאתה בואה שעוד בבחורה, המבט שנותנת לך בסוף לא תמיד משקף. לא, אני אומר לך, היא נתן לי שני מבטים פלוס חיוך. טוב, תשמעו, לא רוצה להתערב, ואני במקומכם הייתי יותר מתעניינת במארחת. מילים כדורבנות. נכון. המארחת זה כמו המלכה של המלצריות. כן, היא מין מלצרית אריסטוקרטית כזאת. סתם מלצרית עצלנית שלא עושה כלום. עזוב אותך, דדי, יש בה משהו בלתי מושג. איזה בלתי מושג? אחר כך הוא כבר בדייט הראשון מביאה אותך הביתה. באמת? אחי, מארחת. היא שוב פעם מסתכלת עליי. יו, אתם יודעים, הוא צודק, נראה לי שהיא באמת בעניין שלו. אני אומר לכם, הסרבל הזה זה כמו מגנט, רק אתמול עברתי ליד המקרן, היא בקולה שני מגנטים של פיצה. אוי, זה כאב. מה? הרגע קיבלתי מבט של עייפה ממין מהמארחת. עייפה ממין? אתה לא מכיר את זה שהם עושות עם האפפיים הכבדים האלה? כאילו היא כבר עייפה מזה כבר? עבורות העייפות פה זה לא שעובדות על טיפים אישיים. מה הקשר לטיפים אישיים? תקעה על המלצרית שלי איך היא משקיעה, את הגישה הזאת היא מביאה למיטה. איך שאתה גומר עם נגבת ומנקה. תאמין לי, גם המארחת שלי משקיעה. איזה משקיעה, יודעת שלא משנה מה היא תעשה, תקבל 25 שקל לשעה, את הגישה הזאת היא מביאה למיטה. טוב, יש לי רעיון. דדי, אתה תצא עם המלצרית, וייסמן, אתה תצא עם המארחת, וככה נדע איזה קשר עדיף, מלצרית או מארחת. באמת שזה יכול להיות ניסוי מעניין. אחי, זה יכול להיות ניסוי שדורות ילמדו עליו. איזה קשר יותר עדיף, to be with מלצרית או to be with מארחת? כן, אבל בתנאי אחד, אתם כל יום מביאים לנו דוח מלא בכתב על טיב הקשר ועל איך העבודה שלה משפיעה עליו. סגור. ידיים, מהר, ידיים! מה אתם עושים? לא יודעים, לאנרגיה המגעילה שלה לחדור פנימה. הנה, תתכוננו. וואי, יצא מושלם, גם בדיוק יצאו יחד. כאילו אלוהים רוצה שנעשה את הניסוי הזה. הנה, הן מתפצלות. סליחה, אפשר להפריע רגע? כן, מה? שבאתי מרדוף ערך מאחורה לעשות סיבוב ולבוא מקדימה, אבל את הולכת מהר אחוש שרמוטה. לא, מה רצית? אני חושב שמגיע לי את הטלפון שלך כפיצוי. פיצוי על מה? על המלצרית הממורמרת שהייתה לנו. מה היא כבר עשתה לכם? לא יודע, אפשר להסביר את זה, אבל כל פעם שהיא באה, הביאה איתה איזה עננה כבדה כזאת. זה בסדר, אתם לא היחידים, היא עושה את זה לכולם. אז למה את לא מלמד אותה את הטכניקה שלך? איזו טכניקה? להיות מאמי כזאת שבאה רק לחבק. איך קוראים לך? דדי, נעים מאוד. נעים מאוד, אילה, אתם יושבים אצלנו הרבה, לא? כן, כן. תגידי, אפשר שאלה אישית ככה? כן. יש איזה מישהו שמחבק אותך בלילה? האמת שבתקופה האחרונה אני שונה רק עם הדובי שלי. דובי, דובי או לחבר שלך קוראים דובי? תרגע, זה דובי קטן וחמוד שאני שומרת מאז שהייתי בת 12. וואלה, כבר 4 שנים. תגידי, שאת מביאה מישהו הביתה, הדובי הזה לא מקנה? לא, זה דובי מפרגן כזה, אני שם אותו למדף והוא רק משתכל. אני חייב להכיר את הדובי הזה. כן. אז מה הטלפון? תראה, אפשר להפריע לך שנייה? כן. נעים מאוד, וייסמן. אני פשוט סועד לא מעט במסעדה שאת מארחת בה. נכון, ישבתם שם בצהריים. כן, אני פשוט חייב להגיד לך שאני מאוד מאוד אוהב את המובים של האירוח שלך. המובים של האירוח שלך? כן, הצורה שבה את מכניסה את הלקוחות היא מאוד מאוד מוקפדת. איך קוראים לך? אפרת.
אז זו אפרת, שאני פשוט עושה איזשהו מחקר קטן באוניברסיטה לגבי מקצועות עבודה שונים והשפעתם על חיי הזוגיות. מה אתה אומר? כן, ואת פשוט נראית מערכת מאוד ייצוגית למגזר, ובמידה ויש לך חבר, אני אשמח לשאול אותך כמה שאלות. אין לי חבר, אבל גם אם היה לי, אני לא ממש מעוניינת להשתתף במחקר על הרגלי הזוגיות שלי. אוקיי, שינוי בתוכנית. אם אני סתם מזמין אותך לאיזה מסעדה עם מערכת אחרת? האמת ששמעתי הרבה משפטי פתיחה בחיים שלי, אבל אני חייבת להגיד שזה היה מקבץ מיותר מטומטמים ששמעתי. ביי. היי, ג'וני, מה העניינים? בסדר, גבר, מה איתך? בסדר, מיקה, את זוכרת את ג'וני, הבעלים של המסעדה שאכלנו בה? כן, לא יצא לנו לדבר, אבל אני מכירה. נעים מאוד. תכירו זאת מעיין, השפית החדשה שלנו. נעים מאוד. היי, נעים מאוד. יואו, תדעו לכם שהאוכל היה פשוט מדהים, הכל כל כך מקורי. תודה. כן, מעיין שלנו, אתה השפית של דניאל בולו בניו יורק. דניאל בולו? כן, היה לי מזל. די כבר, הצנועה, מדובר פה בשפית הכי טובה בארץ, היא זכתה בכל פרסי הבישול, כולל השפית המבטיחה של ניו יורק. אז למה חזרת לארץ? לא, אתה יודע מה אומרים, לא משנה בסוף כמה מצליחים, אנחנו רק רוצים לחזור הביתה. דרך אגב, איך היה השירות היום? האמת שבדרך כלל מדהים, אבל אם שאלת ספציפית על היום, אז נפלנו על מלצרית מבאסת טילים. בטח שירית. כן, שירית. יופי, מלשנית, מה? בסדר, בסדר, היחנית של השותף שלי, וכולם יודעים שהיא ממורמרת. אבל שטויות, היא גם ככה טסה לטורקיה עוד מעט. לא, שלח אותה למרמריס, נראה לי תתערבב שם יופי זאת, אה? שימשי מרמריס. טוב, אני לא אפריע לכם, מיקה לי נעים מאוד. גם לי. גם לי? גם לי. ביי. ביי. וואו, ראית איזה שפית. כן, סקסית בטירוף. נכון. ולחשוב שהסקסית הזאת בשלה את כל מה שאכלנו. חכי לי פה שנייה, אני כבר בא. מה, אתה הולך להתחיל איתה? ברור. אז תגיד לג'וני הזה שאני אשמח אם הוא יזמין אותי לאיזה ארוחת ערב פעם. מה? נראה לי שאני מצטרפת לניסוי. איזה ניסוי? תחשוב, מלצרית, בעלים, שפית או מערכת. מכאן. וייסמן, איך הלכים המארחת? איזה מארחת? הלך לי אתה. מה קרה? נפלתי על עצם הזנב. זה לא הולך להיות פשוט הניסוי הזה. תאמין לי איך כל הדברים הגדולים נמצאים בפתרונות הקטנים. חברה שהיא מלצרית. אין, אני גאון. מה, עושה את המנת המספר טלפון? כן, בחיים לא הלך לי כזה קל, נשבע לך, הרגשתי שזה חלק מהשירות, כמו חמאה. תאמין לי, מותק, אני ידעתי שהמטרה שלי הרבה יותר נעלה משלך. מצאתי בחורה שיש עיניים דובי, אתה מדבר איתי על נעלה? עיניים דובי? בכל מקרה, רק שתדעו שגם מיקה וגם אני מצטרפים לניסוי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהבעלים נתן לי את הטלפון של מעיין, השפית של המסעדה. ואני הולכת לצאת עם הבעלים. וואו, סגרנו מצרית או מארחת, מה אתם דוחפים להיות מקצועות עכשיו? דווקא חברתית זה יותר נכון. כן? ואיך נדע מי ינצח? זה שימשוך יותר דייטים, הוא זה שהקשר שלו עדיף. אוקיי. בתנאי אחד. איזה תנאי? שווייסמן מוציא את הטלפון של המארחת. הלו. היי לה, זה דדי, מה העניינים? היי, מה העניינים? הלו. היי מעיין, זה נאור. היי, מה העניינים? מה את אומרת, מיקה, מחר מתאים לך? מחר בערב נשמע סבבה. איך תמיד אתה עושה את הטעויות האלה? לא אמרת לך לא לצאת עם מערכת? עזוב אותך דלל, מדובר בניסוי שיכולת מעניין, וחוץ מזה בחיים לא הייתה לי מערכת. לא הפסדת כלום. אתה חושב? אתה מכיר את אלה איך שהם גוברים, הם ישר נרדמים? נו. אז תחשוב אותו דבר, רק אישה. מערכות זה כאלו שלא בכבוד שלהם לעבוד קשה. היא תגיד לך, אני מלצרית? מה פתאום? זה לא הכבוד שלי. תמיד הולכות עם הראש למעלה, לא אוהבות לפניהם. יש משהו בייחוס שלה שעושה לי את זה. איזה ייחוס יטיפש, היא מקסימום תראה לך את הדרך לחדר שינה, ואז תשאיר אותך לבד לעשות את כל העבודה. אני חייב להביא אותה, דלל. הדרך היחידה להגיע לליבה של מערכת זה לגרום לה לפני כל המסעדה להרגיש שהיא שונה. שהיא לא סתם עוד איזה מלצרית שמתחילים איתה, אתה צריך לעשות משהו גרנדיוזי. ארבע פיצות של ביג'ום מומדלן. מה קורה, וייסמן? בוא נעים, ממש קורה אליך. עכשיו רוח חמה מאפשר כל קוביית קרח. לא נראה לי שרוח חמה תעזור פה, אחי, לא סופרת אותך. בסדר. היי, לא הספיקה להביא את העננה הכבדה על השולחן או שהגעתי בזמן? באת בטיימינג מושלם. תודה. מלא. אז מה תרצו להזמין? תביאי בינתיים סבית של אבק. זה המנה הכי טובה במסעדה. אחלה בחירה. הילה. תודה. אתה
תקשיב, אייסמן, אני לא רוצה להלחיץ, אבל הוא בינתיים מה זה מוביל לכם משמעותית? כל בסדר, גם וויסקי בהתחלה לא אוהבים, אחר כך מתמכרים. מארחת זה בדיוק אותו דבר. תודה. יש לו מהשולחן הכי קולה במסעדה. מה קורה, ג'וני? אהלן, אהלן. ראיתי שאילה מטפלת בכם היום, אה? המצרית הכי טובה שלנו. היי, מיקה. בכל אופן, השפית שלנו שלחה לכם את זה, רחמניות הבית, בליווי סשימי ברוטל פיוז'ן. וואלק, אחי, תודה רבה. תודה לכם בתיאבון. איזה כיף. היי. טוב, אני לא רוצה להלחיץ עוד פעם, אבל נראה לי שמה זה בעניין שלך? דווקא פה פיוז'ן. אחי, הזמין אותי אליה הביתה היום לארוחת ערב. באמת? כל כך מהר? אחי, קוראים לה מעיין, זורמת. אוקיי, אני לא רוצה להיות המלחיצה הלאומית, אבל מישהו מתחיל עם המלצרית שלך, דדי. אוי, שמרת את הפתק, ראית? זה בדיוק הסיבה למה אני בחיים לא אתחיל עם מלצרית. ישר קולטים שהיא מעמד הפועלים. בסדר, אז היא קיבלה פתק, מה אתה תופס תחת? אחי, מלצרית כזאת יפה מקבלת לפחות 10 פתקים ביום, בשנה זה יכול להגיע למאות ואפילו אלפים. והגבר הזה שיושב שם, הוא יושב פה קבוע, מפלרטט איתה יום-יום. אחי, קיבלה עוד פתק. אני אומר לך, אין דבר יותר מסוכן מאשר להיות חבר של מלצרית. גם אם אתם בקשר שנה, גם אם אתם בסופר מאדר פאקר טרופר של קשר, אם את עושה את הפשלה הכי קטנה, את מוציאה את הפתק וזורקת אותך לכלבים. אתה יודע מה זה שחברה שלך בוגדת בך עם פתק? למה, מארחת לא לוקחת פתקים? מעט מאוד, וגם אותם ישר משמידה, היא לא כמו המלצרית שלך, רצה ישר ככה מתלבת מראה את הפתקים. מארחת היא כמו מלכה, ומי שזוכה בה, נהיה מלך. כן, ראינו איזה מלך אתה. Save your love, my darling, save your love. For summer's night and moon and stars above. It's here and I long to see you. The reddest rose I always bring you. Save your love for all I am, for me. All I want from you is just one day. Disappoint me and open up the gate. I can't stop think about you. I will always love you. Save your love for my hand. For me. אני אוהבת שאתה עושה את זה. את מה? שאתה מתייחס אליי כמו למלכה. מותק שלי, כל אחת והיחס שמגיע לך. אנחנו מדברים בחרוזים. שנזמין מצטפוזים. היי, מה תרצו? אני לא יודעת, זה קצת קשה לנו להחליט כשהמערכת שלכם שכחה להביא לנו את התפריטים. אני מאוד מצטערת, אני כבר אביא לכם תפריטים. פשוט חוסר מקצועיות. אז איך ההרגשה? איזה הרגשה? שמישהי עושה בשבילך מה שאת עושה? זה, רואים שהיא לא מקצועית. איך את רואה את זה? איך שהיא הולכת, איך שהיא מדברת, מובלת כזאת. באמת? בטח. דרך לגברת? לא, תודה, כבר שכבנו. אני אקח לך. נראה ממש יפה, סידרת עצמך פה. תודה. קצת בלי בעיה, הסתדרת? כן, האמת שהיה די קל. והציקו לך כל מיני גרופיות מתלהבות שמבקשות חתימה? לא. איזה ריחות יש פה. חכה שתטעם. מה זה, מה הכנת? זה שוק טלה בנוסח אלפיני. שוק טלה בנוסח אלפיני? מה זה, טלה מהטור דה פרנס? אולי. וזה
ריזוטו הרמונים. ריזוטו הרמונים? אפשר לשים הרמונים בריזוטו? בטח. רוצה לי טום? תיזהר, זה חם. בואו. איזה כיף זה לאכול ישר מהסיר. במיוחד באמצע הלילה, ככה בלי שאף אחד ידע. ואחר כך מתגנבים בשקט בשקט בחזרה למיטה. יין? כן. כן? כן. סניור לב מי דרלינג, סניור לב. מה אתה אומר? אז אתה פתחת את הבתי קפה הקטנים האלה על הסדרה? אני מהראשונים, כן. קיבלתי איזו ירושה של איזה קיוסק לפני 9 שנים, קצת אספרסו ועוגיות, ובום, מכה של החיים. וואו, הבתי קפה האלה מוספים לעיר המון אופי. הבתי קפה הקטנים האלה מחזיקים לי את כל המסעדות, אין שם הוצאות, הכל רווח נקי. אני פותח עוד מעט כמה כאלה בסדרה הראשית ברעננה. ברעננה? שם אחלה חיי לילה. תגיד, אני יכולה לשאול אותך משהו? בטח. אם היית צריך לבחור במי לצאת מהמסעדה שלך, במי היית בוחר? במלצרית או במארחת? למה את שואלת? סתם, סקרנות. תראי, איזו בחירה קשה. אבל אם אני צריך לבחור, אז המלצרית ששירתה אתכם היום, היא עולה על המארחת. למה דווקא? המארחת נראית מאוד ייצוגית. ייצוגית זה לא זוגית, ובטח שלא מינית. וואו, אתה אומר את זה ביטחון כזה, כאילו היית איתן. השתגעת? אני בחיים לא מתעסק עם עובדות שלי. זה כלל מספר אחד. נופלת. מי? מערכת. איך היא מפרטטת עם החבר של המלצרית בכניסה. איך את יודעת שהוא חבר של המלצרית? קלטתי כבר שהוא נכנס, הוא בא לאסוף את דוד שישר. אבל מה לעשות שהיא מלצרית והיא קורעת התחת? היא עוד לא סגרה קופה והמערכת הכלבה מנצלת את זה. איזה זונה? מה שמזכיר לי, חבר שלך יוצא עם המערכת שלנו, לא? כן, כן, יצא במקרה שגם אני וגם הוא יוצאים נציגות של המסעדה. איך כולם נופלים ברשת של השטן הזאת? האמת שגם אני לא הבנתי מה מוצא בה, אבל לא אוהב בחורות כאלה קרות ומנוכרות, בלתי מושגות. בלתי מושגות? אה, לא? במערכות הן רק משחקות את הבלתי מושגות. בפועל, בסוף כולם נותנים להם. לא. מה, אתה חייב לספר לי מי זה המטורף הזה שבא היום לשיר לי את הסרנדה? זה פלוטו, מין חבר שעושה בשבילנו כל מיני ג'סטות. האמת שזה היה בטיימינג מושלם. באמת? יש שם כמה מלצריות במסעדה שאני לא ממש סובלת, זה העמיד אותם ככה טוב במקום. מה זאת אומרת? אתה יודע איך זה מלצריות, הן תמיד מקנות במערכות. באמת? נמלות כאלה, כל היום מזיעות ומרחלות. במיוחד הם קינו בי בתקופה שיצאתי עם הבעלים. איזה בעלים? ג'וני. את יצאת עם ג'וני? כן. זה היה סרט כזה, כי הוא בדיוק זרק את הילה בשבילי, ו... עד שהגעתי, נחשבה כאילו למלצרית הכי יפה במסעדה. נהיה בלגן. מה את אומרת? מה, והוא עזב אותה בשבילך? מה, כל כך קשה לך להאמין? לא יודע, אתם פשוט עובדות באותו מקום עבודה, אז... אתה יודע איך זה מקומות עבודה? בסופו של דבר כולם נמשכים לכולם. כן, זה נכון. תגידי, כמה זמן היית איתו? זרקתי אותו אחרי שבוע. כל כך מהר? כן, קלטתי שעושה גם אותי וגם את המערכת השנייה. תראה לך לגברת? לא אחי, היא כבר קיבלה. החברים של נורי יחזרו מיד אחרי הפרסומות. חשבון בבקשה. חשבון בבקשה. חשבון בבקשה. אתה יודע, לא רציתי להגיד לך להרים מלצרית, אבל פעם באה שאתה משאיר טיפ, עדיף שזה לא יהיה בוויזה. למה? חשבתי שזה מקובל. לא, אנחנו מקבלות את הטיפ רק בסוף החודש שמשלמים ממנו בוויזה, ואנחנו ממש לא אוהבות שעושים לנו את זה. אז למה לא אמרתי את זה קודם? אתה יודע, לא רציתי לשבור לך את המינה. זה בסדר, אתה יכול להשאיר את הטיפ בוויזה. באמת? זה מקובל? בטח, אנחנו מקבלות את זה בסוף החודש. אנשים לא מבינים שאלה רק מחזורים. את חושבת זה כל כך פשוט לשלם שכירות של $5,000 בחודש? איפה מה שאני משלם לשפית, למנהל משמרת? עד כמה זה חשמל של מסעדה כזו? עוד לא הזכרתי את ה-100,000 שקל שעולה לי כל שנה סגירת חורף וארנונה. וואי, וואי, וואי. אני לא מדבר על זה שלשפית שלי במסעדה ברחוב מה זה? קוראים ארנונה.
יודעת מה זה לשלם לארנונה, ארנונה? תגידי, זאת תהיה חוצפה לבקש קפה. תגיד לי, מה אני נראה אתך מלצרית? דלק אחות חלום שלא משום חצי טנק דלק, יא קיבוצניק קמצן! קיבוצניק קמצן? סוף להתגרש אתם לוקחות חצי חצי, אה, ים של צבועות? לך, לך תתקע מהרחות. בבקשה, אספרסו הומייד ועוגיות חלבה. איזה פינוקים, איזה פינוקים. תגיד לי, בשביל מה הפתקים האלה? מה, אנחנו בכותל? אה, זה אוסף פתקים שלי. למה יש לך אוסף פתקים? אתה יודע, כל אלה שמתחילים איתי בבית קפה ושולחים לי פתקים, אז פה אני שומרת אותם. בשביל מה את שומרת את זה? אני עושה ספר משפטי פתיחה בבתי קפה, כמו הזאגת, הספר של המסעדות. אז אני שמה ציונים, כוכבים, משפטים לבוקר, לערב, לעשר מאה פגישות. מין מדריך כזה, איך להתחיל עם מלצרית. מה את אומרת? דעדה, החבר האחרון שסיפרתי לך עליו, אז לא שמרתי אף פתק. אבל אחרי מה שקרה, אני לא סומכת על הגברים. אז אני שמה פה את הפתקים ליד המיטה, ואני גם דואגת לדעת הבן זוג שלי. ככה כל מילה שלו אפילו הכי קטנה. אני מכניסה יד לפתקים. מתקשר אליי מחכה. אף אחד לא לקח פתקים מובן מאליו. לילה טוב. כן, מעיה, אני משמנת ביד פה. אתה יודע שזה 60% שומן, אחרת אני לא יכולה להקציף את זה? 60% שומן, מה שביקשת. אה, ותביא חלווה, אני אעשה פרפה? אני כבר עולה, מותק. ביי. נאור, מה קורה? אנחנו מכירים? כן, אחי, זה אני אודי. איזה אודי? אודי ברק, התאמנו ביחד לפני 4 שנים באותו חדר כושר. אודי! כן. וואו! אחי, מה זה? מה נהיה ממך? אתה קולט מה נהיה ממני? וואלה, פעם האחרונה שראיתי אותך זה דגמת התחתונים של קווין קליין. כן, הכל בגלל איזה חברה שפית שגרתי איתה שנתיים בניו יורק. איזו חברה? איזה חברה שפית כזאת שסובלת מחרדות נטישה. אחי, פסיכית לגמרי. מה? כל הזמן בתקופה שדגמנתי היה לה פחד כזה שאני אברח להם אישי. אז היא פיתמה אותי ככה בלי שאני אשים לב. כל היום היינו אוכלים ושוכבים. אחי, אחרי שנתיים אף סוכנות דוגמנות לא רצתה לעבוד איתי יותר. איך קוראים לה? מעיין. אחי, היא כמו אלמנה שחורה, רק שבמקום להרוג אותך, היא עושה אותך בהמה. יש לך פה תמונה של המקרה? כן. אתה יודע אתה מה זה למצוא בת זוג בארץ זרה שמבשלת יותר טוב מאמא שלך. אתה נהיה עיוור. טוב אחי, אני חייב לזוז, אני נרשם מחר בבוקר לרדת בגדול. לרדת בגדול? כן, עליתי למיון האחרון. ביי. ניסויים לא עושים על בני אדם, ניסויים עושים על בצקים, כך תאכל. אמרתי לך, עליתי 3 קילו, אתה רוצה לדחוף לי פיצה? תגיד תודה, לפני שהוא הוריד אותי מהאוטו, הוא רצה שאני אשלם לו על הדלק. עד כדי כך? לא מתקרבתי יותר לבתי קפה בשדרה. נו, איך היה עם המלכה? תאמין לי, פשוט בושה. יוצא את עצמי מארח מישהו שמארחת אותו אצלך. אני אמרתי לך או לא אמרתי לך? איך אצלך היו פינוקים? פינוקים, פינוקים, אבל היא שוכבת עם פתקים. תלל, תארגן לי שאני סתם אשים לקחת. היי, בטוקה, מה נשמע? מה זה, עומרי, מי זאת? אחי, אתה לא מבין איך הסתדרתי, זו הבת של ארומה. מה, מלצרית? איזה מלצרית? הבת של הבעלים. הבת של הבעלים? לא ממלצרת, לא מארחת, לא מבשלת, רק מקבלת. אני כבר מגיע, מותק. לאבא שלמה זה נדלק עליי, הזמיתי לסוף שבוע בטוסקנה עם כל המשפחה. קח, דלל. ביי. היי, איפה אתה הולך? חכה, מגיע לך עודם. עזוב אותך עליי, עם שלמת. ביי. היי, מאמי!
Summer nights with moon and stars above.